טוב חברים, אז מה שנעשה בסרטון הזה נדבר על מניית אמיר שיווק שמזנקת ב-11.5%. נדבר על תיק ההשקעות שלנו ועל שאלה שעולה לגבי כמה החזקות אנחנו צריכים בתיק ההשקעות או כמה אנחנו יכולים לנהל. הדבר השלישי שנעשה זה נדבר על מניית נטה, שימו לב, טיקר NETE, Net Element Inc, שמראה לנו פה ווליום מאוד מאוד מעניין ויכולה להיות טובה לאנשים שאוהבים מסחר ככה אולי לשבוע שבועיים, נדבר עליה גם. נתחיל עם אמיר שיווק. אמיר שיווק מזנקת לנו בתיק 11.5%, שימו לב, אני מחזיק אותה בתיק 2020 שאני פה בונה איתכם. יש לנו החזקה ממנה של 161 יחידות, קנינו אותה בסך הכל ב-2,000 שקל, עכשיו זה 3,350 בערך, סך הכל על ההחזקה של אמיר שיווק, רווח של 62%. בואו נדבר על למה אמיר עולה ככה, פשוט אז מה שאני עושה, אני נכנס לגוגל, רושם פה אמיר שיווק, ונכנס לחדשות. אוקיי, אז הכתבה הראשונה שאני רואה פה היא של ביז פורטל. ביז פורטל, אתר חינמי כרגע, יש לנו פה את דמרקר וגלוב, שאני לא יכול להיכנס, כי יש להם כתבות סגורות, והם ממש מעצבנים. אוקיי. אז אנחנו רואים פה שיפור, הכנסות ברבעון הראשון צמחו ב-9%. שיפור ברווחיות הגולמית והתפעולית, שימו לב, רווח גולמי ותפעולי הביא לגידול של 15% ברווח הנקי ל-10 מיליון. בסך הכל מספרים טובים, יש לנו גם את ה-EBITDA. EBITDA זה, עברתי פה, רווח תפעולי בתוספת פחת. אוקיי? על זה אבל נדבר בפעם אחרת. אוקיי, אז בסך הכל דוח טוב לאמיר שיווק, שימו לב. אפשר לראות פה השפעת הקורונה. השפעת הקורונה, בהנהלת החברה מציינים כי רבעון ראשון של 2020 לא נקרא השפעה לרעה של התפשטות הנגיף על פעילות החברה, למעט השפעת הכנסות מנכסי נדלן של החברה מהסוחרים בפעילות המסחרית. אוקיי, בסך הכל אני אשים לכם את הקישור הזה לקרוא. והיא מחלקת דיווידנד של 750 אלף שקל. דיווידנד שנעדכן אותו כנראה מחר ברשימה של הדיווידנדים. אוקיי, אז זה לגבי אמיר שיווק. אנחנו נמשיך הלאה ונדבר על נטה, נט אלמנט, מניית. אופה, זה פה. אוקיי, אז ראיתי את זה בתוך איזה ערוץ יוטיוב של איזה בחור שמפרסם את כל השמות החמים ביותר, שימו להם, שמות חמים וספקולטיביים יש לציין. אנחנו כרגע במניה שאין לה עדיין שורת רווח, שווי שהוא קטן מאוד, ספקולציה רצינית מאוד. תסתכלו על טווח ה-52 שבועות, יש פה מדולר וחצי עד 13 דולר, שינוי שנתי 85%. אבל תראו את השינוי הזה פה. תראו את השינוי המטורף הזה פה. מ-11 לשישי עד עכשיו, שימו לב, 11 לשישי הייתה ב-2.8 דולר, היום היא על 8.7 דולר. שימו לב, מניה מעניינת למסחר קצר ומסחר סווינג, אני לא יודע בדיוק איך אתם קוראים לזה. אוקיי, זה לגבי נטה, יש להם פה אתר, בסך הכל זה חברה שהולכת להיות מתחרה לסקוואר, אז היא, אפשר לראות פה אפליקציות שלהם. יש להם פה אפליקציות מעניינות, בואו נראה. אוקיי, אז יש להם אפליקציות תשלום, אפליקציות של ביטקוין, הנה יש לי פה. מובייל פיימנטס ומרקטינג סולושן, בואו נראה מה יש פה עוד, יש להם פה את כל האפס.
בקיצור, אני לא בדיוק נכנסתי לזה יותר מדי, אבל המניה מעניינת ומתחילה לתפוס תאוצה פה. כן, רואים פה גם בווליום, שימו לב בווליום, רואים פה קפיצה ניכרת. בואו נעשה כזה דבר. אוקיי, אז אפשר לראות פה שהווליום בדרך כלל הוא על, יש פה 41K ו-60K, ואז בום, יש לנו פה 12 מיליון, מחזור של 12 מיליון, ואז בום, מחזור של 32 מיליון. טוב, זה לגבי נטה, חברים, אם אתם מתעניינים בחברות כאלה, אז סבבה, אני ממשיך הלאה. ממשיך הלאה לתיק. ולסכם את היום פה, אנחנו בראשון השביעי כבר, אוקיי, אנחנו בראשון השביעי, אז אפשר לסכם את החודש, את חודש יוני. אנחנו לסיכום, היה לנו יומיים ירוקים, שימו לב, אני לא אומר טובים או רעים, אני אומר ירוקים, נקודה. קחו את המחירים כמו שהם, אל תשאבו מהם את זה שאתם מצליחים או לא מצליחים, כן? מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. למרות שזה קשה, זה קשה, זה עבודה מנטלית מאוד מאוד קשה. אוקיי, אז אמרנו, היה לנו את אמיר שיווק שעלו ב-11.5, היה לנו את פייסבוק, היה לנו את קרמית. אוקיי, פייסבוק דרך אגב חוזרת כבר יומיים, יפה מאוד. קרמית וגולן פלסטיק שעלתה היום, וסאנו וסלע. כן, אפשר לראות כמעט כל התיק ירוק. לא רואה פה עוד משהו מעניין. בואו נראה איפה אפל. אפל היום עולה ב-0.83. אוקיי, אז היחידה שלא עולה היום זה דיסני בתיק. היחידה שלא עולה, דיסני ש... בואו נגיד שהחזרה לשגרה הולכת לקחת לה קצת יותר זמן. אוקיי. אז בסך הכל נסכם. רצינו לדבר על משהו לגבי התיק. אוקיי. כמה החזקות אתם צריכים בתיק? אז ככה, חברים, אני עשיתי פה איזו רשימה לגבי השאלות שאתם צריכים לשאול את עצמכם לפני שאתם מתחילים להחליט על העניין הזה. אז כמה מניות? אוקיי. שאלה מספר 1, כמה זמן יש לך? כמה נכסים אתה יכול לנהל? אז בואו אני אתן לכם, חברים, אני אצלי בתיק מנהל 20. בערך 20 או 19, כן, בוא נראה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, בדיוק 20. וזה המספר שנוח לי, אפשר גם פחות, אפשר גם יותר, אבל זה המספר שנוח לי. למי שנוח לנהן רק 10, שיעשה 10. למי שנוח לנהל 30, שיעשה 30, למי שנוח לנהל 100 מניות, שיעשה 100 מניות בתיק. כן, אז זה קשור לזמן שלך, ליכולת שלך, לניסיון, לגיוון. שימו לב, אתם צריכים גיוון, כן? עכשיו, גיוון יכול להיות בין תעשיות, יכול להיות בין מניות ערך למניות צמיחה, יכול להיות בין ספקולציות ללא ספקולציות, כן? ושימו לב שככל שאתם מגוונים, כמובן שזה גם יעלה לכם יותר מבחינת עמלות. אז למי שרוצה שקט ולהשקיע בצורה רגועה, בלי גיוון ובלי המון המון לנהל נכסים, שפשוט תיקח תעודת סל על מדד 125 או על מדד ה-S&P או על מדד הנסדק, ופשוט ישקיע רק בזה ויקנה כל חודש בסכום קבוע. כן, חברים, ניהול תיק זה ניהול תיק דינמי. זה לא איזה משהו פסיבי, זה דינמי. אוקיי, חברים. ודרך אגב, זה מה שאני עושה. כן, אני לא בא להמליץ לאנשים, זה מה שאני עושה וזה מה שאני מנסה להעביר לכם. אוקיי, אז לגבי הכמות של ההחזקות, אני אוהב בין 15 ל-20. בין 15 ל-20 נכסים כאלה, אני חושב שזה מספיק, אני חושב שזה משהו שאני יכול
לנהל עם סביבות ה... בוא נגיד להתייחס לזה בין החצי שעה ליום שעה, זה יכול להיות מספיק. אוקיי חברים, זהו, אז נסכם. התיק שלנו 68,950, כמעט 69, רווח פתוח 3.9 ובשקלים 2,500. מה עוד? מה עוד יש לנו פה לדבר? טוב, נעשה סיכום. בוא נעשה סיכום. אז דיברנו על התיק, דיברנו על מנת אמיר, שמזנקת 11.5, והדבר האחרון שדיברנו, סליחה, זה הדבר השני, על מניה מעניינת, כן, שווי שוק נמוך כרגע, וספקולטיבי, כמובן אין רווח, שימו לב, אין רווח. אוקיי, זהו חברים, נראה לי שעד כאן. נט אלמנט, שימו לב לדבר הזה חברים, תרשמו לכם, תלמדו, תכניסו לכם לתודעה, חברות חדשות, זה לא אומר שאני ממליץ לקנות אותם, בסך הכל להכניס לתודעה חברות חדשות, ולפעמים יש איזו הזדמנות, who knows, כן חברים? זהו. טוב, אז אם אתם לא רשומים, אם אתם לא רשומים, תירשמו, תעשו לייק, תלחצו על הפעמון, כמובן, כל מה שאתם רואים בסרטון הוא לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי, חברים, נתראה בסרטון הבא.